אם תכיר בכך שהשמחה היא לא בגלל הכסף, אלא בגלל שאתה פשוט חווה תחושה מאוד טובה, כאשר אתה מדמיין את עצמך מול מציאות שבה הכל כרצונך, אם תכיר בכך. ומנס זה אומר שאם תצליח כרגע לגרום לעצמך בצורה כלשהי, שהמציאות תהיה כרצונך, אז כרגע תהיה שמח ולא תצטרך לחכות לבשורות אחרות, זה הכל. אוקיי, לגבי מה זה מציאות כרצוני? מה הבנת? הבנת מאוד פשוט. תבדוק למה זה לא יכול להיות שמח ותגרום, תביא את זה אחר. אוקיי, תודה, אז הבנתי. למה כשהלקוח אומר לך, סלש הבחורה, אני רוצה את המוצר, סלש אותך, אתה שמח? כי משהו בתת מודע שלך זז. יפה, איך אפשר להזיז אותו בלי שהיא תגיד, בלי שהוא יגיד, בלי ש... זה הסיפור. איך עושים את זה? קודם תבדוק מה זז בפנים, במוח. זה כבר איך עושים את זה. לא, בסדר, אוקיי, איך עושים את זה? שלב ראשון, בודקים למה כשהיא אמרה שהיא רוצה אותי היה לי כל כך טוב, כי. אבל למה, אבל למה, אז זה הסיבה. יפה, האם אפשר לעורר את זה בעוד דרכים? למה אני לא חושב ככה מלכתחילה? בדרך זה, אתה יכול לעורר את זה גם בלי שהיא תגיד לך. הנקודה המעניינת, כשמגיע העתיד המדובר, כשאותו דמיינתי הרגשתי מאושר, אני דווקא לא חווה שם, כי זה משהו מאוד נקודתי ואני בו ברגע. זה ידוע, זה תמיד ככה, נכון. זה מה אני מטורף פה, שזה כאילו לא... בעיניך. אוקיי, מה מטורף? שהאושר נחווה מתוך הפנטזיה ולא מתוך החוויה שלה, אותו דבר שאותו פנטזי. אני פעם אמרתי שהעונש הכי גדול זה להיכנס לגן עדן, כי אין לך יותר מה לפנטז ואתה יודע שאתה לא מרוצה. כן, אני עכשיו הבנתי מה אתה אמרתי לך, אני שמעתי את זה. זה נכון, זה כאילו העונש הכי גדול זה שאתה תקבל את מה שאתה רוצה ותראה שבכל זאת חסר לך. מה אתה עושה עכשיו? למה, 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 למה? כי כשאתה מפנטז שיהיה לך, אתה יכול לשקר את עצמך ולא להסתכל על מה שלא יהיה לך. אבל כשמביאים לך את מה שרצית, טוב, עכשיו אתה רואה שזה לא בדיוק מה שרצית. זה כמו הדשא של השדשה. כן, אבל אז אתה כבר יודע מראש, אם אתה יודע מראש. אולי זה כן. אוקיי, אז תמשיך לפנטז. אבל לפעמים יש חוויות מסוימות שאתה חושב עליהן איזה כיף היה או איזה... כן, אבל כשהיית שם זה נפסק. כשהיית שם, לא היית שם, חווית את זה רק בדיעבד, אתה יכול שאמרת, וואו, איזה מעבר לי עכשיו, הייתי בסרט, כלשהו. ואז שבפעם הבאה שאומרים לך, הולך להיות עוד אחד כזה, איזה כיף, כי יש לך מושג טוב על זה. אבל זה לא אמת. אוקיי, מה הקבל לומר? אני מנסה לענות, אמרת, אתה צריך למצוא מהו הדבר ש... מה מסובך לך? מתי הפעם האחרונה שאתה טוב? מתי? בארבע. בארבע? חשבתי שזה שאני מדבר איתך, זה עושה לך טוב. אז לא. כל פעם שחווית מילוי רצון, עושה לך טוב, מה הספק? אתה לא בזה עוצמה. אני אף פעם לא חווה את המילוי רצון בו ברגע. אני רק חווה את זה כמחשבה עתידית על משהו. אה, הבנתי, הבנתי. מתי כאילו דמיינת מילוי רצון? בדיוק, זה... אני אגיד לך מתי. כשחשבת על זה שאתה רוצה לשאול שאלה ואני אענה לך. יכול להיות. בוא נחשב שחשבת שאני אענה. מה זה חודש המחשבה, כאילו, איזה כיף, הוא יענה לי על השאלה. אבל אז הזמן שאתה עונה לי, זה לא נחווה לי כזה, אתה יודע, נחווה כאיזו סיטואציה שהיא עכשיו בו, וזה עוד רגע. מה המסקנה בעצם? שאי אפשר להיות מאושר באמת, או ש... או שאתה צריך כל הזמן להיות מלא בפנטזיות, אני לא יודע. מה אתה מציע? מה אתה מציע? הקטע הוא שאם היית בטוח שאי אפשר להיות מאושר, אז גם לא היית מפנטז יותר. אם היה לך ברור, לא, אז היית לא מאושר. כי אם היה לך ברור שגם אם תקבל את מה שאתה רוצה, אתה תהיה לו מאושר, אתה בא יותר קשה. למה? אז הוא מתפטר מהרצון. תקשיב, בוא נלך על משהו אחר. יש לך חיים? אני עכשיו פותח לך את הקטלוג של כל צורות החיים שאתה יכול לבחור. כן. אתה יכול לבחור משם משהו אחר? כן. יפה. עכשיו אני אומר לך משהו, תקשיב. התרגיל שלך הוא לבדוק מה אתה רוצה שיהיה ולנסות לדמיין שזה קורה ב-100%. שב עם עצמך בבית, עצום את העיניים, תדמיין שקורה בדיוק מה שאתה חושב שאם יהיה לך יותר טוב. דמיין. רגע, אבל
ואתה תראה ב-100% שאם אתה תהיה בחוויה הזאת יותר מדי זמן, אתה תתגלגל למצב שלך כרגע. אתה תגיד מתי יבוא המצב של כרגע, שבו הכרגע. אבל אתה כבר כרגע נמצא במצב שאם תהיה שם, אתה תרצה אותו עכשיו. אני רוצה לחזור מהבוא. כן, אז מה, אתה קוקו? אז זאת בדיוק השאלה. עכשיו אתה בבעיה יותר קשה מזאת, כי אתה יודע מראש, שיש פה עוד בעיה נוספת, שלא משנה מה יתנו לך, אתה תרצה משהו אחר. יש בעיה יותר קשה מזאת, שלמרות שאתה יודע שלא משנה מה יתנו לך, אתה תרצה משהו אחר, אתה עדיין מתאמץ להשיג את מה שאתה רוצה. נכון, זה... כאילו, אתה יודע מראש שכשיהיה לך את זה, אתה עדיין תרצה משהו אחר, ואתה עדיין עובד עבודות פרך להשיג את מה שאתה רוצה. אתה קולט את זה כאילו? כן. זה כמו ללכת למלא מים כשאתה יודע שהדלי ריק, ויש חור למטה. יש חור, ואתה יודע שכשאתה תגיע לשם, מגיעו לך זה ריק, אתה צריך מההתחלה, ואתה הולך את כל הדרך, במדבר, סובל, מביא, ואתה מראש יודע שלא משנה גם אם תעשה את זה, ישלחו לך לשם עוד פעם להביא מים. למרות שכבר אמרנו, שאם הוא רוצה שהדלי לא יהיה סתום, הוא רוצה שיהיה בו בור, כי אם הוא לא יהיה בו, לא יהיה בו חור, אז הוא יראה עוד יותר את השקר. מה? זה שיש נזילה ב... בלי זה זו אפילו. לא, רצון הוא לשתות, זה לא שאלה. השאלה אם זה יותר טוב. רצון המוצר, רצון המוצר. בכל מקרה, אתה חולה במחלה שלמזלך הרוע היא לא מחלה סופנית, היא מחלה נצחית. מחלה סופנית, לפחות אפשר להיפטר ממנה, שהיא מגיעה לסוף. עוד מחלה נצחית, אתה קיים בקיום מבחינתי נצחי, ובקיום הנצחי שלך, אתה תמיד רוצה לשנות המציאות, ולמזלך הגרוע, אתה גם תמיד מתאמץ לשנות אותה, למרות שאחר כך אתה תרצה לשנות אותה עוד פעם. מה הפתרון? להתחשב מחר ומתאים ברשתי. שמע, יש עוד אפשר אז להגיד גם שעם החוויה הזאת של פנטזיה, כזאת חוויה טובה, אבל אתה שהוא גם ידמר לך על פנטזיות, שנינו יודעים, כי בסוף אתה כבר תמצא את זה, אתה יודע, תגיד טוב, עושה את הפנטזיה, הבנו את הפרנציפ. אתה יודע מה הסיבה, אתה לא מפנטז מספיק, מה אמרתי לך, מה התרגיל שלך, לבדוק מה אתה רוצה שיהיה, ולפנטז על זה יותר עד לרמת מוחשית. לא רק זמן, אבל לא... לא, אתה ממש תיכנס לחוויה, לסיטואציה, לתחושות, להכל, בפול, לא ב... לא בערך, לא, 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 תיכנס פנימה ותבדוק. זה כמו נגיד ש... למה שהפנטזיה הזאת לא תתקיים? הקטע הוא שגם אם היא תתקיים, הוא לא יהיה מרוצה, היא יכולה להתקיים. לאמרו לו שהיא לא תתקיים. רק מה שקורה אצלו מניסיונו האישי, שבכל פעם שיש לו פנטזיה, כשהיא מתקיימת, הוא רואה שזה לא היה כמו משהו ציפה שהיא תהיה. זאת אומרת, הייתה לו פנטזיה שאם הוא יסיים תואר שלישי, סלש, לא משנה מה, והוא עשה את זה, והוא ראה שיש לו מה שהוא חשב שהוא ירגיש, הוא לא מרגיש את זה. עובדתית. אבל הנקודה מעניינת ש... אבל הכתוב, והוא עדיין ממשיך לפנטזיה, לפנטזיה הבאה, והוא יודע ש... ואם הוא מספיק חכם, בשלב כלשהו מבין, שהוא... גם הוא השיג את זה, הוא בכל... כי אתה אומר, בשביל מה אני מתאמץ, אבל אתה בכל זאת מתאמץ, ואתה יודע שזה לא יותר לך שום דבר, ואתה יודע יותר גרוע מזה, אתה יודע שאחרי שתשיג את זה, אתה... עם מספיק זמן, אתה כבר תרצה לחזור לפה. לא סתם, אבל התחלתי את זה, שאמרתי, זה שאלה על שמחה. למה? כי כשאני חווה את השמחה מהפנטזיה שהולך לרום, אני שם לב שבו ברגע שיש לי את השמחה, זה משפיע על ההווה. השמחה היא לא מלאה, אבל אף פעם. תקשיב, מה אתה חוזר? מה שורש השאלה? איך להרגיש שמחה? איך להרגיש שמחה? תשובה, לבדוק מהי עבורך שמחה, ולשאול את עצמך, למה אני לא מרגיש אותה? שמחה עבורי היא כאשר אני חובש המציאות כרצוני. למה אני לא חובש המציאות ולמה אני לא שמח? כי אני לא חובש המציאות כרצוני. שאלה... אני לא ידעתי את זה ככה. אז תבדוק. אז איך אתה מגדיר? מה זה שמחה? לא, אבל אתה שמח לא. אתה שמח מכך שאתה מדמיין שיהיה, ואתה מדמיין שאתה כאילו נכנס לחווה של וואלה, זה כרצוני. תבין מה אני אומר? לא, אתה כאילו אומר, רגע, אני רוצה את X, ואני מדמיין שזה יהיה, אז אתה לומד, אתה מדמיין שזה יהיה, אתה מדמה אותו עכשיו, ואז אתה מדמיין שעכשיו ה-X הזה קם, אז יש לך סינכרון במה שאתה רוצה. בעצם הוא חווה את החוויה, עוד לפני שהיא הייתה, זה משהו שגם אני לא אמרתי, הוא לא חווה את החוויה שהייתה, הוא חווה חוויה בעוצמה מסוים. בעוצמה, אני אומר, הוא חווה את החוויה שהיא... לא לפני שהיא, היא עכשיו קוראת, רק בעוצמה מסוים. כן, אני חושב.
בעצם הוא חווה את הפנטזיה בעוצמה שהיא כרגע פחות ממשית, נניח, אמת. ואיפה המידע הזה הוא מגיע? שאלה מעניינת, הדבר הזה. אותך. אותי, זה כרגע. אותה כרגע. לא, לא נכון. כי המידע הזה כאילו... למה זה חשוב? למה זה חשוב? כשהוא אמר את השאלה מעניינת, מה המשמעות של המילה מעניינת? מעניין זה ביחס לחיסרון. נכון. יפה. אז אתה אל תציר באופן מוחלט שיש חיסרון. אבל אם זאת שאלה מעניינת... לא, רק תבין את משמעות המשפט זאת שאלה מעניינת. זאת שאלה מעניינת פירושו, וואלה, יש פה באמת שאלה. כי אם אין פה שום שאלה, זה גם לא יכול לעניין. זאת אומרת, להגיד זה מעניין, זה בעצם להגיד יש פה חיסרון. ואם אתה אומר שיש חיסרון, תמיד תזכור שזה בשבילך כרגע. זאת אומרת, כשאתה אומר איזה ארוחה טובה הייתה עבורי כרגע, למה? כי לא איזה ארוחה טובה הייתה, כאילו איזה בעיה הייתה כמו מלכתחילה. אם אתה לא רוצה בעיה, תזכור זה ארוחה. גם על הטוב, תזכור שהוא רק ארוחה כרגע, כי באופן מוחלט אין חיסרון מלכתחילה בכלל. עכשיו לגבי זה, הכל, לפי מה שזה גם דיברת לך בזמנו, ואז נראה לי שזה כאילו, נראה כאילו כל המידע הזה, כל החוויות האלה שאנחנו פנטזים עליהן, כאילו נגישות לנו כרגע, וככה זה נדמה לי, כאילו נגישות לנו כרגע, איכשהו אנחנו, מה זה מדמיין? מה זה מדמיין? איפה זה היה? כאילו מה, זה נמצא בתוכך? זה משהו ש... תגיד לי שאתה הולך מפה לשם, איפה היה לשם? מה לך בממורי? אני אהיה שם. איך הממורי? איך זה כאילו... איפה בא ממורים האלה כתחילה? איפה הוא נוצר? זה כאילו נמצא, נדמה לי כאילו שכל המידע בעצם נמצא בתוך עבורי הפרגון הזה. לא שהוא צץ. הוא צץ. אבל כאילו אם אני חושב על זה, אם אני מוצא את הגישה לדבר הזה, אז כאילו זה משהו תורה, כאילו. לא. איך נדמה לי כרגע? אוקיי. טוב, אתה הבנת? מה אתה הבנת? מהות השאלה שאתה שואל בעצם, או שאתה צריך...